שלום לכם, יש לנו היום שאלה קשה במיוחד. בואו תעקבו אחרי ההסבר שלי, תנסו עכשיו לעצור את ההקלטה אתם רואים את זה על המסך, את השאלה, תקראו אותה, קחו לכם את ונייר או מחשב ותנסו לפתור אותה ותחזרו. היחס בין מספר הדיסקים של אלי ודנה היה 7 ל-3. 7 זה אלי ו-3 זה דנה. אחרי שאלי נתנה 20 דיסקים לדנה, הייתה לשתיהן אותה כמות דיסקים. כמה דיסקים היו לשתיהן יחד? אז אני חילקתי לכם פה את השאלה ללפני, אתם רואים? מספר הדיסקים של אלי ומספר הדיסקים של דנה, ואחרי. זאת אומרת, לפני שהיא נתנה ואחרי שהיא נתנה. אמרו לנו שהיחס הוא 7 ל-3, אז אתם רואים, לאלי יש 7 מלבנים, ולדנה יש 3 מלבנים. אז לשתיהן יחד יש 10 מלבנים, נכון? בואו נראה, 7 ועוד 3 שווה ל-10 מלבנים. אחרי שאלי נתנה 20 דיסקים לדנה, יש להם אותו מספר מלבנים. זאת אומרת שאחרי יהיה להם 10 מלבנים שהיו להם, לחלק ל-2, וזה יהיו 5 מלבנים. כאן זה 10 מלבנים. זה המצב שלפני וזה המצב של אחרי. אז 3 מלבנים היו לדנה. אתם רואים? זה 3 מלבנים שהיו לדנה. והתווספו אליה עוד 2 מלבנים. תראו, אתם רואים? 2 מלבנים של אלי. אז אמרו לי ש2 מלבנים, זה בשאלה, בנתונים, שווים ל-20 דיסקים. מכאן אני יכולה להוציא שמלבן 1 שווה ל-20 לחלק ל-2, וזה שווה ל-10 דיסקים. אבל אני רוצה לדעת 5 מלבנים. הם יהיו שווים ל-50 דיסקים. נכון? ו-10 מלבנים יהיו שווים, 5 מלבנים זה 5 פעמים 10. 10 מלבנים זה 10 פעמים 10 דיסקים, וזה שווה ל-100 דיסקים. אז התשובה היא, תשובה, לשתיהן יחד יהיו 100 דיסקים. אנחנו יכולים להראות את זה כאן. אמרנו ש2 מלבנים זה 20 דיסקים, נכון? אלה 2 המלבנים האלה שהיא נתנה לה, זה 20 דיסקים. אז כל אחד זה 10. אם נכתוב על כל אחד 10, אתם רואים? אז נדע את כל המערך של הדיסקים. זהו. זה לא כל כך פשוט. אתם אמורים איכשהו לראות אם אתם מבינים את השאלה, אם אתם מבינים את דרך הפתרון. אם יש לכם שאלות, תשאלו בפייסבוק, תשאלו גם באתר, אתם יכולים לשאול באותו שיעור. להתראות בשיעור הבא.